המסחרי? כבש. זה הכבש השישה עשר? מי הילדה הכי יפה בגן? ליאור. מי לדעתך? גם ליאור. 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 זאת ליאור, נכון? כן. מה יפה בה? הקוקו. השמלה. השמלה? השערות. יש לה צמה אחת ויש לה... זה לא חייב להיות עם צמה עשירה. אלא? יכול להיות איך שזה יפה. הקוקו בלוק. זה צריך להיות יפה בעיניך. מי הילד הכי יפה בגן? אני אומרת גור. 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 גור, מי הילד הכי יפה בגן? מה זה רעמים וברקים? ברק כזה, אור כזה, מטפסטס כזה. זה זיגדג כזה. כמו מהאבב של מכונית משטרה. מקומט כזה. כמעט כמו המדרגות, אבל לא כמעט. זה לא מדרגות, זה בשמיים אבל. זה כזה כמו שזה משהו מתחשמל כזה. איך נראה ברק? הוא נראה כזה, כמו כזה ככה, ואפשר לעשות אותו ככה, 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 וככה, ככה. ברק הוא נראה כזה חספס. אתה זוכר את עצמך שהיית תינוק, אמיר? לא. אני כן. את זוכרת את הלידה שלך? לחץ לי מאוד בבטן. כן. ואני רציתי לצאת כבר. אז הבטן שלה השמינה, ואז אח שלי נולד, אחרי זה עוד פעם, ואז אני נולדתי, ואז עוד פעם, ואחות שלי נולדה. בראבו. נדב, אתה זוכר שהיית קטן? כן. מה? נולדתי שחור. שחור מאוד.